נסתכל על דוגמה בה תנועה של גוף מתוארת על ידי הפונקציה המחזורית סינוס. מיקום של גוף, x כפונקציה של t, שווה ל-10 סינוס פאי חלקי 2 כפול t. נסתכל על הפונקציה. ב-t שווה ל-0, סינוס של 0 זה 0, כלומר הגוף מתחיל מהנקודה x שווה ל-0. לאחר מכן הגוף ינוע, הוא יגיע עד הערך המקסימלי של סינוס, שזה 1 כפול 10, כלומר יגיע ל-10, יחזור בחזרה ל-0, מכאן למינוס 10, ושוב ל-0. האמפליטודה של הפונקציה, a, שווה ל-10, כלומר זה אומר לנו שהגוף נע בין 10 למינוס 10, וזמן המחזור נוכל למצוא על ידי אומגה. אומגה, כלומר המקדם של הזמן, הוא פאי חלקי 2. זמן מחזור ראינו הוא 2 פאי חלקי אומגה, כלומר שווה ל-2 פאי לחלק לפאי חלקי 2. שווה במקרה שלנו ל-4 שניות. כלומר הזמן שנדרש לגוף להתחיל ב-0, להגיע ל-10, לחזור ל-0, מכאן למינוס 10, וחזרה ל-0, כלומר מחזור שלם, הוא 4 שניות. אם נרצה לסרטט את התנועה של הגוף, x כפונקציה של t, נקבל את הגרף הבא. מתחילים מהנקודה 0, עולים עד הנקודה 10, ואחר מכן חוזרים שוב לנקודה 0. הערך של הפונקציה בנקודה הזו הוא 10, הערך של הפונקציה בנקודה הזו הוא מינוס 10, בעצם האמפליטודה, כמו שאמרנו, היא 10. הגוף מגיע לנקודה הזו אחרי 4 שניות, זה זמן מחזור, והיות והפונקציה היא סימטרית, הוא נמצא כאן אחרי 2 שניות, כאן אחרי שנייה אחת, וכאן לאחר 3 שניות. באמת אם אנחנו נציב t שווה 1, סינוס של פאי חלקי 2 זה שווה 1. 1 כפול 10, אנחנו נמצאים בערך של x שווה 10. אם נציב t שווה 2, פאי חלקי 2 כפול 2 זה סינוס של פאי. סינוס של פאי זה 0. 0 כפול 10 נותן לנו עדיין 0. ולכן אנחנו מקבלים שהערך של הפונקציה כאן הוא 0. אם נציב t שווה 3 בפונקציה, אנחנו מקבלים סינוס של 3 פאי חלקי 2. סינוס 3 פאי חלקי 2 הוא מינוס 1. מינוס 1 כפול 10, קיבלנו מינוס 10. באמצעות הפונקציה הזו, אנחנו בעצם מביעים תנועה של גוף שנע בין הנקודה 10 למינוס 10, זמן המחזור שלו הוא 4 שניות.